שלום, בסרטון הבא תלמדו להכיר את התחביר הבסיסי של הוויקי. אפשר לעשות את זה בכל ערך בוויקיפדיה, אבל מכיוון שאנחנו לא רוצים לפגוע בתכנים שקיימים, נשתמש בדף מיוחד שנועד לניסיונות עריכה. נקרא ויקיפדיה ארגז חול. ואני פשוט אגש אליו. כרגע הוא מכיל רק את המילה ניסיון. אני אערוך אותו. שימו לב שכאן בהתחלה מופיע בדיוק הסבר למה נועד הדף הזה, ומסביר לכם שהאינפורמציה לא בהכרח תישאר מהר פה, כי אנשים יכולים לעשות עם הדף הזה מה שהם רוצים. אני מוחק את המילה ניסיון, ואני כותב, נגיד, טקסט לדוגמה. אז זה טקסט בלי שום פורמט מיוחד. עכשיו אני אכתוב דוגמה לטקסט מודגש. אז בשביל לכתוב טקסט מודגש, זה התחביר. הכל כאן טקסטואלי, פשוט שלושה פסיקים כאלה עליונים, לפני ואחרי, זה מה שגורם לו להיות מודגש. אם אני רוצה נקודות, אז זה פשוט עם כוכבית. אני רוצה לייצר את החתימה שלי, זה נועד לדפי שיחה, זה ארבע תלדות רצופות. אם אני רוצה לייצר כותרת בשביל איזושהי פסקה, אז אני כותב כותרת. אני רוצה כותרת משנה, אז זה במקום שני שוויים פשוט שלוש שוויים משני הצדדים. כותב כותרת משנה. נעשה עוד כמה כותרות משנה כאן, ועוד כותרת רגילה, נגיד כותרת נוספת, ונראה מה יצא לנו. נסתכל על זה בתצוגה מקדימה. אז הנה טקסט לדוגמה, טקסט מודגש, הדברים שכתבנו תחת בולטים, תחת נקודות, החתימה שלי. התוכן עניינים נוצר בצורה אוטומטית ברגע שיש לי יותר מ-4 כותרות או כותרות משנה. שימו לב שהכותרת שכתבנו היא פה, כאן יש 3 כותרות משנה וכותרת נוספת. כמובן שבמקום כותרת אני יכול לכתוב איזה טקסט שאני רוצה. שונה דוגמה, נגיד חלק שני, סעיף ראשון, בוא נראה איך זה נראה. גם התוכן ענייני משתנה לפי השמות שבחרתי, וגם הסעיפים עצמם. בואו נכניס קצת תוכן. כמובן תוכן פיקטיבי לחלוטין. והפעם נשמור את זה. כמו שאתם רואים, הנה הדף. עכשיו אני יכול לערוך כל סעיף או תת סעיף בנפרד. אני לוחץ פה על עריכה. ואני יכול לערוך רק את הסעיף הספציפי שבחרתי. יש פה המון מקשים כאלה, לחצנים, שאתם יכולים לנסות ללחוץ עליהם, וכל אחד מהם פשוט יראה לכם איזשהו תחביר מסוים של הוויקי, מאוד שימושי ללימוד. בשלב שאתם זוכרים את זה בעל פה, יותר נוח לכתוב את הדברים בדרך כלל טקסטואלית.